גוי גם עובד עובד זר, למה הוא לא יעשה לשם עובד זר? אז רש"י שם מסביר כבר על המקום שהכוסים היו רגילים לעשות ברית מילה לשם הגריזה. אז כשאתה תגיד לו לעשות ברית מילה לשם שמיים, אז תגיד למה אני אעשה לשם שמיים? אני עושה כל הזמן לשם הגריזה? אני אעשה לשם הגריזה. גוי אף פעם עושה ברית מילה בכלל. אתה אומר לו לעשות ברית מילה, אותו כוונה שיש לך לעשות ברית מילה, אז הוא עושה את זה. אין לו שום סיבה לא לעשות את זה לשם שמיים. אז זה שיטת רבי יהודה. אז הקיצר, רש"י שם מסביר שגוי הוא עושה על דעת ישראל, מי שאומר לו לעשות מילה, בשביל איזה שיבה שהוא אמר לו לעשות את זה, הוא עושה את זה. היד אומר לו לעשות את זה לשם שמיים, הוא עושה לשם שמיים, אין לו שום בעיה לעשות את זה. אז זה נקרא לשמה. רבי יוסי שם סובר בכלל שכוסי גם מותר לעשות מילה שאין דין של לשמה בכלל במילה. אז נחזור גם לשיטת רבי יוסי. אז שם התוספות שואל, הרי יש דין בגט שגוי פוסל לכתוב גט. למה שגט חייב להיות לשמה? אז גוי פוסל לכתוב גט. אז למה בגט גוי פסול? במילה גוי כשר? מה ישנו?